חופי הים ואתרי המים בשמורות הטבע והגנים הלאומיים משכו אליהם היום המונים. בחוף פלמחים דווח כבר לפני הצהריים על עומס מבקרים, וכך נראה היום מוקדם בבוקר מתחם לינות הלילה בחוף אכזיב. אנחנו כאן בגן לאומי אכזיב בחניון לילה. כיף לנו ממש, אז שיהיה חג שמח לכולם. שבוע שמח, חג מים שמח לכל עם ישראל. היום הגיעו המוני מטיילים לגנים ולשמורות. שיהיה לכולם חג שמח בגן לאומי תל דור. באתרים הבולטים היום גן השלושה, הסכנה, שמורת הבניאס ושמורת האלמוגים באילת. ממש כיף פה בחוף האלמוגים, יש פה מלא דגים ומלא אלמוגים. אני מאוד נהנה בחוף אלמוג, יש פה מלא דגים, מלא אלמוגים, ממש יפה פה. חגיגות שבועות המסורתיות בקיבוצים החלו אתמול בקיבוץ בית זרע. בקיבוץ כפר מסריק בגליל רוקדים את ריקוד הביקורים לצלילי מרגי ונועה קירל. כאלף עולים ופליטים מאוקראינה ומרוסיה התארחו והתארחו במשך החג בחגיגות בקיבוצים בכל רחבי הארץ. אנחנו גאים מאוד במיטב התוצרת ובביקורי העצים, ובעיקר בילודה רחבה אצלנו 3,000 תינוקות חדשים שהצטרפו השנה לתנועה הקיבוצית. חג שמח לכל תושבי המדינה ובפרט לחקלאי ישראל. מחר יהיה קצת יותר חם מהיום, באתרי הטבע והחניונים כבר נערכים למטיילים הרבים.